אורחים, עובדים ומנהלים יקרים, יום מיוחד הוא לנו. אנחנו חונכים את הפעלתה של יחידת הציוד היקרה, הגדולה והמורכבת ביותר שאי פעם רכשה תעבורה. אני בטוח כי יחד עם המפעילים, המכונאים והצוות הנהדר, אנחנו ניתן את השירות הטוב והאמין ללקוח החשוב כל כך והמהותי לקיומה של החטיבה. תודה לכם ואיחולי הצלחה. אורי, לך במיוחד הרבה הערכה. תודה לכם. אני עמדתי קודם פה כשהגעתי והסתכלתי ממרחק קצת, אחרי זה התקרבתי, עליתי למעלה, נכנסתי לתוך התא ואמרתי לעצמי, צריך לראות כדי להאמין. כי כשאתה רואה את הכלי האדיר הזה, אז אתה מבין שיש כאן איזושהי פריצת דרך. מבחינת התהליך שעברנו, אנחנו הקמנו צוות לימוד, צוות העשרה, שיצא גם לחול, ללמוד את הכלי, לראות אותו בעבודה. למדנו את התפעול שלו, את ההחזקה שלו, ישבנו עם צוות ליבר כדי ללמוד את הדרישה הטכנית של הכלי, ולמעשה הצוות בנה חליפת חלקי חילוף ל-6,000 השעות הראשונות. כמו כן יצאו ללימוד בחול, בליבר צרפת, טכנאים של מוסך צמא, של יואל, אותם טכנאים שלאחר מכן ירכיבו את הכלי. אנחנו הגדרנו לכלי הזה מערך החזקה נייד עבורו, מאותה סיבה שחיוני לספק לו כל הזמן מובילי עפר ומפעילים נכונים ומקצועיים, על מנת שהכלי לא ייעצר. זה למעשה מפעל. מבחינת הרכבת הכלי, הוא הגיע מפורק, 15 חלקים, כמובן שהובל לכאן על ידי חטיבת ההובלה, הוא הורכב בעזרת מנוף של חטיבת ההנפה. במשך שבועיים למעשה הכלי היה מורכב לחלוטין, ושבוע נוסף נדרש כדי לעשות קיולים, כיוונים. למעשה תוך 3 שבועות הכלי עמד על הרגליים מוכן להפעלה. מיד עם סיום הרכבת הכלי, הגיע מדריך של ליבר, ובמשך שבועיים עשה למפעילים הדרכה פה בשטח. מספר מילים על מספרים ועל התהליך שעברנו עד רגע זה. כאשר מדברים על מחפר, מתייחסים ל3 תכונות עיקריות שמאפיינות את הכלי. משקל הכלי, נפח הכף, הספק המנוע. 984 שוקל 120 טון, הכלי הזה שוקל למעלה מ-300. נפח הכף של 984, 8.5 קוב, זה 21.5 קוב. הספק המנוע של 984 פחות מ-700, זה 1,500 כוח סוס. בסך הכל, כשמסתכלים על המספרים, רואים שהכלי הזה הוא פי 2 ומשהו יותר. ולכן הכלי הזה צריך לפחות לתת פי 2.5 בתפוקה. וזה האתגר שאנחנו מציבים לו. הוא מעמיס מוביל עפר 100 טון ב-60 שניות, בדקה. זה מהר מאוד, ולכן צריך להשביע את רעבונו ולספק לו כל הזמן מובילי עפר. לפנינו מוצגת השוואה של העמסת מובילי עפר 100 טון.
אנו רואים שמחפר 9350 מסיים להעמיס 2 מובילי עפר 100 טון, בעוד שמחפר 984 סיים להעמיס מוביל עפר 1 בלבד. אנחנו רוצים להודות לכל האורחים שבאו, וזה אירוע מיוחד לכולנו, גם לחטיבה, גם לתעבורה וכמובן גם לליבר. ואני מאוד מקווה שנוכל להוכיח שכל ההשקעה הזו הייתה מוצדקת, ואכן אנחנו בעידן חדש.